אני פעם לקחתי איזה בחור אחד, עציתי, אחת השמטות שנושא השמטות, מדי פעם לחיזוק וכולי, דברות, כל מיני ארגונים אחרים. סענו, היינו באיזה מלון בטבריה. הבאתי אבא, אמר לי, אבא, אני רוצה להביא את זה אחד איתי. קיצר, אמרת, עכשיו אני, שם שמי, את הבן שלי, אז בתפילות וכולי. אני אף פעם לא משגע את הבן שלי לתפילות, כן? מהיר אותו פעם, פעם שנייה. כי רק אם אשתי חופרת לי, אז אני עושה, שבדי שלום בית, לא מדין להעיר את אלה, כן? מהיר אותו פעם שנייה, אומר לו, חביבי, אני הולך, כן? אומר לי, אבא, תתקדם, אני אחריך. ודרך אגב, אני עד עכשיו חפש טוב אחורה, כן? עד עכשיו לא מצאתי אותו, אבל לא משנה עכשיו, כן? שאלתי, כן. אז בקיצור, אז אני מעיר פעם, פעמיים ונגמר, לא יותר מזה, לא צריך שיהיה את האנשים. אני מעדיף שיהיה אוהב את התפילה, יתמודד עם הקימה, מאשר שהיא יקום, ויהיה שונא את התפילה, חס וחלילה, כן? ולכן, לפי זה, אני ככה עושה, אבל כשמגיע חבר, אז אם מגיע חבר טוב, מי יהיה טוב, זה חבר טוב, פעם אחת דיוויד, זה חבר אחד חסיד. כן, בתלמוד תורה, נהיה חסיד, זה אבא שלו נהיה חסיד, והוא גם נהיה חסיד, והוא כזה ברסלב כזה, בקיצור. פתאום הבן שלי קם בנץ, חבל, שבאתי איזה נץ, אחי, אולי נס, כן, נס, הוא קם בנץ, לא בנץ, כן? קם בנץ, הוא התחיל להתלהב שעה, עכשיו אני גאה, אומר לי, אבא, קום נץ, הוא אומר, מה נץ? אני סיימתי את ההרצאות בשתיים בלילה אתמול, מה נץ? מה רע בנץ? נץ, הוא אמר, מי שלא קם בנץ, זה בעיה, איזו רע, שבשביל אחד כזה, אז גם הבן אוטומטית יקבל אורות וכולי, אבל יום אחד הביא איזה בחור, בחור מתוק. אבל אתם מכירים את אלה, אתה יודע שהוא יצא לפנסיה בגיל 16? כאילו את החבר'ה האלה, כן. בגיל 14 יצא לפנסיה, אתה רק חסר לו כובע קסקט ואת השפם קטן בברמודה, זה מה שחסר לו, חבל מה, בן אדם גמור על כל הראש, הוא באמת מתוק, הוא חמוד, חבל, מה? לכו לכם, לכו לכם, כן? כן, בסודר הנה. בקיצור, הבן אדם גמור על כל הראש. עכשיו, איך קלטתי שהבן אדם פרזית הכוונה מ... פרזית הכוונה מושבע, פרזית עם תעודה. טוב, אז היינו בשחרית, סיימנו שחרית. שעה 11 אמרתי, נראה מה קורה איתם, נראה מה קורה עם החבר'ה. שעה 11, אתה כולם כבר יושבים לאכול, חדר אוכל, מה קורה עם הילדים, עם הבן ועם החברות הפרזית. טוב, בקיצור, אני מגיע, אז דני שאיר אחד מהם, אז הוא עושה ככה, הוא קם, כבר צריך לקום, יואו. אני מת מרעב, אבל יום שם, עוד לא קם, כאילו, לא בקריאת שמה בזמנה, לא זה, זה בכלל מעניין, הוא יראה שמיים, שהוא מדפס לאט לאט, הוא התפלל, כן, הוא עשה תפילה, עמדתי אותו, עשו תפילה זריזה, וחדר אוכל נפתח כבר, וזה נעשה שעה, שעה וחצי. טוב, בקיצור, רבותיי, שימו לב טוב, תוך 5 דקות הבן אדם מתייצב שם, אתה יודע, הבן שלי התפלל, שוקד לסיבה, גדלים, כל הזה, לפי הסדר, כן. הבית הגיע את אחרת לחצי שעה, 40 דקות, והוא אותו 5 דקות. כשהוא לקחת, הוא הגיע, אמורה שבו, שיש אוכל, הכל טוב. הוא עשה, שם הוא בני ישראל לשבת, אמרתי, תשמע, הקידוש יותר ארוך. הקידוש אחד די ארוך, מצפילה עם מוסף ביחד, אבל זה מה שמיוחד.